טייסים יקרים, שלום. איתה טייסים מדברת הקברניטה, שמי סמדר שכטר. איתי בתא הטייסים היום, קצינה ראשונה, דנה גרינברג. שמי סמדר שכטר. נשואה ליאיר עיני, אימא לשתי בנות, דניאלה וליה, בנות 11 ו-9. טייסת באל על מזה עוד מעט 14 שנים. שמי דנה גרינברג, אני קצינה ראשונה באל על. הכל התחיל לפני 33 שנים, בגיל 12, בנסיעת הבת מצווה שלי עם המשפחה לדרום אפריקה. אני זוכרת את זה כמו היום, התיישבתי ליד אבי זיכרונו לברכה, וכל דבר, כל רחש, כל רעש, כל כך סקרן אותי, שכעבור 19 שעות טיסה לדרום אפריקה, חשבתי שנגמר הטיול. שבעצם הוא רק התחיל. לפני הצבא שלחתי מכתב בתפוצה רחבה שכללה גם את מפקד חיל האוויר לשעבר וגם את הרמטכ"ל, שבו כתבתי והבעתי את רצוני להיכנס לקורס טייס. באמת שכשהגעתי להתחייל קראו לי לשכת המפקד וראיתי את כל המכתבים שלי פרוסים לפניו והציע לי בעצם לגשת לבחינות לפקידת מבצעים ושירתתי בטייסת קרב. הכי קרוב לטייס. הלכתי להתקבל להיות דיילת. במהלך התקופה שלי בתור דיילת, הוקפצתי למטוס שנתקע באילת. טסנו לשם ריקים, להחזיר את הנוסעים, ובטיסה הלוך נכנסתי לקוקפיט, מתוך התעניינות שתמיד הייתה לי, והתחלתי שיחה עם הטייסים. ניסיתי קצת להשוויץ מה אני יודעת, מה אני מכירה, ותוך כדי השיחה, קברניט פשוט אמר לי, דנה, זה נראה לי כאילו תחום מאוד מאוד מעניין אותך. אולי תשקלי לעבור לצד הזה של המטוס? אז אמרתי לו, כן, בטח, כי כל יום דלת הופכת להיות טייסת. חוץ מזה זה אבוד לי, לא הייתי בחיל אוויר. אז הוא אמר לי, מה פתאום אבוד לך? אני טייס בחיל אוויר, אני טייס בחברת תעופה, ואם את רוצה, אני גם מדריך טיסה, ואני יכול לקחת אותך לטיסת היכרות. זו בהחלט הטיסה ששינתה את חיי. אני זוכרת שחזרתי הביתה מאוד נרגשת. והתקשרתי להורים ואמרתי להם שזה מה שאני הולכת לעשות, זה החלום ואני הולכת להגשים אותו. הקריירה שלי בעצם התחילה בבית ספר לטיסה בדייטונה ביץ' פלורידה. הגעתי לשם בגיל 22, עשיתי את כל הרישיונות והאתגרים. הייתי מוצבת ב-JFK, סביבה מאוד מאתגרת ומעניינת. זה היה ממש ניסיון מצוין עבורי. בהמשך הקריירה שלי קודמתי לקברניטה. בתום השירות הצבאי מצאתי בית ספר ולמדתי במשך 6 שנים והשגתי את כל הרישיונות הנדרשים על מנת להיכנס לחברה מסחרית, כטייסת מסחרית מן המניין. עבדתי כ-4 שנים בחברת טייס מקומית, מתוכן שנתיים הייתי קברניטה, הייתי הקברניטה הראשונה בישראל, התקבלתי לחברת אל על, ושם בעצם סגרתי את המעגל של דרום אפריקה. אז שטסתי לדרום אפריקה בגיל 12, ששם התחיל חלום היהדות, אז הנה, הגשמתי את החלום ונחתתי ביוהנסבורג לראשונה עם מטוס 767. ב-2014 התחלתי את המיונים לאל על והתקבלתי בתור טייסת לחברה. נכנסתי לצי של ה-737, שצי מאוד מעניין ומאתגר, עם המון יעדים שונים. זה חלום שתמיד רציתי להגשים. החלום הזה להגיע הכי רחוק שבעצם יכולתי לדמיין שזה להיות טייסת באל על, זה בעצם חלום שאני מקווה שכל מישהי ומישהו שבעצם לא עשו את המסלול השגרתי, ללכת לעשות את הטיסה הראשונה, לבדוק שזה מתאים, להקשיב לאנשים הנכונים ולרדוף אחר חלום, כי הוא בהחלט בר השגה.